היי חברים, הנה מדריך קצר על השימוש בלשונית דואר נכנס במערכת של הבוט. איזה פעולות ניתן לבצע וכו'. אז הנה המסך שלנו בדואר נכנס, המסך נראה ממש כמו מסך וואטסאפ שכולנו רגילים אליו. ממסך זה ניתן לנהל את כל ההתכתבויות מכל המקורות הרלוונטיים, וואטסאפ, אינסטגרם, מסנג'ר וכו', לערוך, להגיב באופן אישי, לשלוח תהליכים, תבניות וכו'. בצד ימין אנחנו רואים את רשימת הצ'אטים. לחיצה על צ'אט תפתח לנו את ההתכתבות עם הלקוח ואת כל פרטי הלקוח בצד שמאל. בחלונית בצד ימין למעלה ניתן לסנן באילו צ'אטים אנחנו רוצים לצפות. יש פה אפשרויות של צ'אטים שעברו למצב אנושי, צ'אטים מהבוט וכל השיחות. כאן יש לנו חיפוש, יש לנו פה הוספת איש קשר חדש, וכאן יש לנו סינון מתקדם יותר. אנחנו יכולים לסנן לפי ערוצים, אנחנו יכולים לסנן לפי שיוך לנציג, ואנחנו יכולים לסנן לפי עוד פרמטרים רלוונטיים, ובאפשרויות נוספות יש לנו סינונים לפי תנאים. פה אנחנו יכולים לסנן לפי תגיות, לפי שדות שהקמנו, ולפי כל מיני פרמטרים שהוספנו לצ'אט ספציפי עם הבן אדם. אני עוברת למסך האמצעי, שזה בעצם ההתכתבות עם הלקוח. יש לנו פה גם כמה אפשרויות. פה אנחנו יכולים לשלוח הודעות תבנית, תהליכים מתוך הבוט, אימוג'ים וכו'. פה בתשובה שמורה אנחנו יכולים להוסיף תשובות שחוזרות על עצמם באופן גורף, וכל פעם אנחנו צריכים להקליד אותם. אז הנה אנחנו מקצרים, מוסיפים תשובה, ובלחיצה אנחנו בוחרים תשובה שאנחנו רוצים לשלוח ללקוח. שתי הערות חשובות: בכל פעם שנקליד ללקוח תשובה באופן ידני, הצ'אט עובר למצב אנושי, ואנחנו נצטרך לתת פה לחיצה כדי להחזיר את השיחה לבוט. נקודה שנייה, כאשר אנחנו רוצים לשלוח ללקוח הודעה והלקוח לא היה איתנו בקשר ב-24 שעות האחרונות, אנחנו צריכים לשלוח את זה כהודעה תבנית ולא נוכל להקליד לו מתוך המערכת בצורה ידנית. בחלק הזה אנחנו רואים את כל פרטי הלקוח. אנחנו יכולים להוסיף פה שדות חדשים, יכולים להוסיף לו תגיות רלוונטיות, או לשייך אותו לקמפיינים וכו'. כאן אנחנו יכולים בלחיצה להגדיר האם הנציג זמין או לא זמין. הבוט כמובן ממשיך בפעילות כרגיל גם כשאנחנו מגדירים לא זמין.